על המקבילים המדורגים, מתכוננת מתעמלת מישראל, עינת קידר בת ה-16 מהפועל תל אביב. יובל איילון. מצטיינת בקפיצות ובמקבילים, דורגה שלישית במשחקי המכבייה לפני שנתיים. בוא נראה מה היא עושה על המקבילים, עינת. כן, המון אלמנטים על המקבילים לקוחים בעצם מהמתח של ה... גברים, אנחנו ראינו גינגר על שם מתעמל גרמני שעשה את זה על המתח. כן, ועכשיו לקראת הירידה דאבל לפנים עם חצי פנייה, בסך הכל תרגיל יפה מאוד של עינת, והיא מקבלת נשיקה, את הנשיקה או את הנשיקות המסורתיות מהמאמנת שלה זהבה זיסמן. נוכל לראות כאן את ההכנה לירידה. הנה היפוך אחד, והנה ההיפוך השני, ואז היא עושה את חצי הפנייה. תרגיל מניח את הדעת. כן, ללא ספק, אנחנו נוכל לראות אותה לאחר מכן בקפיצות, שם יש לה...